מתחילים. אז כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו מדברים על ניו זילנד ואוסטרליה הרחוקות רחוקות, או כפי שהאוסטרלים נוהגים לומר, הם נמצאים דאון אנדר, והנה אתם יכולים לראות את אוסטרליה שנמצאת כאן, ואת ניו זילנד שנמצאת כאן. הם מדינות לא גדולות במיוחד, צריך לומר. אוסטרליה היא היבשת האחרונה להימצא, אפשר לומר שהיא יבשת, אפשר לומר שהיא האי הגדול ביותר בעולם. שטחה של אוסטרליה, סך הכל 6.7 מיליון קילומטר רבוע, זה בערך הגודל, השטח שלה. בשביל להבין, בערך היא פי 390 מישראל, זה השטח של אוסטרליה. בטיול באוסטרליה, שאנחנו נתחיל, אני אעבור איתכם יותר מאוחר על היעד, אבל תראו, רק הכוכבים האלה שמסומנים כאן, הם היעדים שבהם אנחנו נבקר. יש באוסטרליה 26 מיליון תושבים בלבד, כאשר מייחסים את הגילוי הראשוני שלה לאייבל טזמן ההולנדי, משלחת מסחר, אבל הוא הגיע, ראה שאין שם אנשים חשובים לעשות איתם עסקים, אז הוא המשיך הלאה. הבא שמגיע לשם, הוא מגיע לכאן, למפרץ המהמם הזה, לדרלינג הרבור בסידני, הוא קפטן קוק, וכאשר קפטן קוק מגיע לשם, זה בדיוק הזמן להפוך את המקום הזה למושבת עונשין. אז אני אומר לכם, אם מישהו רוצה לקבל עונש, הכי טוב שהוא קיבל בחיים שלו, זה להגיע לאוסטרליה. אחת המדינות המהממות בכדור הארץ, מעט מאוד תושבים מאכלסים את כל השטח הזה. אתם יכולים לראות שהוא מורכב משש טריטוריות. אגב, אוסטרליה היא ממלכה. ידעתם שאוסטרליה היא ממלכה? אוסטרליה היא בעצם תחת, המלך של אוסטרליה הוא המלך צ'ארלס השלישי, מלך אנגליה, אז יש לו עוד כמה תארים חוץ ממלך אנגליה, ואחד התארים שלו זה מלך אוסטרליה. יש לכל טריטוריה כזו שאנחנו רואים פה מחולקת, לכל טריטוריה יש נציב עליון, ומעל הנציב העליון של כל טריטוריה יש נציב עליון אחד ראשי שהוא המקשר להוד מלכותו, מלך אוסטרליה. אז תכף אנחנו נעבור למקומות. מלבורן יהיה המקום הראשון שבו אנחנו נבקר. נעבור אל מרכז האוטבק, אל המדבר האדום, ונבקר כאן. מכאן אנחנו נדלג צפון מזרח אל קיינס, אנחנו נראה לכם למה, ואז נגיע לסידני, ובסידני אנחנו נחזה בזיקוקים של תחילת השנה. אז אמנם פה, בתוך היבשת הגדולה הזאת, 2.5 טיול נראים לא הרבה, אז נעבור רגע לניו זילנד שהיא הרבה יותר קטנה, ופה אתם יכולים לראות שהביקור בניו זילנד הוא הרבה יותר צפוף, ובכוונה אני השארתי כאן בצד את המפה בשלמותה, על מנת שתבינו שאנחנו מבקרים כמעט את כל ניו זילנד. את הטיול שלנו בניו זילנד אנחנו מתחילים כאן בעיר אוקלנד, בנחיתה בעיר אוקלנד, ובעצם אנחנו יורדים, כפי שאני מזיז כאן את העכבר, אנחנו יורדים על כל המקומות האלה, שתכף אנחנו מגיעים לעיר הבירה וולינגטון. אוקלנד היא העיר הגדולה, וולינגטון היא עיר הבירה, מכאן אנחנו חוצים לאי הדרומי, ואנחנו יורדים עד למטה, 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 לדרום ביותר של האי הדרומי. ניו זילנד, מקום מאוד מיוחד, הוא יושב על טבעת האש, אנחנו נדבר על כל הדברים האלה במהלך הטיול. ביניהם לבין אוסטרליה יושב פה ים טזמן, ובעצם השטח שלה זה רק 268,000 קילומטר רבוע, שזה רק 13.5 פעמים ממדינת ישראל, והאוכלוסייה שלה היא 5,220,000 תושבים.
אני יודע שזה נשמע מעט על שטח כזה גדול, אבל כן. דברים מאוד מיוחדים יש בניו זילנד, כמו את קליפת קרום כדור הארץ הדקה ביותר. יש בניו זילנד, היו כאשר הגיעו בני אדם אך ורק מעופפים, לא היה אפילו לא בעל חיים אחד שצועד על הקרקע, כמובן שבני אדם הביאו איתם, אבל בואו נתקדם. אז הטיול שלנו מתחיל באוסטרליה. אוסטרליה היא ארצם של האבוריג'ינים. יש שאומרים שהאבוריג'ינים האוסטרליים התפתחו במקביל להומו ספיאנס. הם לא הומו ספיאנס כמונו, יש שאומרים. מאוד מעניין לפגוש אותם ואת התרבות שלהם. הם התפתחו לגמרי במקביל, שני עולמות פרללים. למשל, את הבחור הצעיר פה אנחנו רואים מנגן בדיג'י. דיג'י זה כלי נגינה מאוד מיוחד. היום החבר'ה בפסטיבלים מאוד אוהבים אותו, הוא מתפשט בכל העולם, ואלה כלי נגינה מאוד פשוטים, בסיסיים, אבל כיפיים, שהמוזיקה שלהם מאוד מיוחדת. אתם יכולים לראות שהם מציירים על עצמם, וכל אלה הם בעצם ציורים דתיים, ואם תסתכלו פה על הציור מאחורה, אתם יכולים לראות שיש נקודות. אבוריג'ינים, להבדיל מאחרים, מציירים בנקודות, והציור שלהם נקרא זמן החלום. למה זמן החלום? נגיע לשם ונבין למה זמן החלום. אבל ככה הם מדרגים אותו. והטיול שלנו, כאשר אנחנו ננחת, הטיול שלנו מתחיל את המסלול בעיר מלבורן. מלבורן היא העיר השנייה בגודלה באוסטרליה, כאשר במלבורן יש לנו מספר פעילויות. יש לנו סיור עיר במלבורן, כאשר אנחנו רואים כאן את אחת הכיכרות המרכזיות, זה נקרא כיכר הפדרציה. אני לא אעבור איתכם על 33 ימי תמונות, כי כמות המחזות, אני אומר לכם, אתם תחזרו הביתה ורק אחרי שבועיים תתחילו בכלל להבין מי נגד מי ומה היה בכלל האירוע הענק הזה שבו השתתפתם. במלבורן יש לא מעט ימי סיור, כאשר אחד מימי הסיור זה להגיע לרכס הדנדונג ולראות ולנסוע ברכבת המיוחדת הזו. זו רכבת קיטור כפי שאתם רואים, שאותה נאלצו תושבי רכס הדנדונג לבנות בעצמם, משום לא יכלו לספק את הסחורה שלהם, זה לא בתוך מלבורן, ולכן הם בנו עם רכבת קיטור לבד. היום זו הפכה לרכבת חווייתית, וכפי שאתם רואים, גם אנחנו ממש ככה יושבים על החלונות עם הרגליים בחוץ, כמו תיירים מצויים, ונהנים מהרגע. כמו כן, אנחנו נגיע לאי פיליפ, שאנחנו רואים פה תמונת שקיעה מרהיבה באי פיליפ. כמעט תמיד השקיעות שם בלתי נתפסות. באי פיליפ, חוץ מאשר לטייל בו שהוא מהמם ויש בו וואליביז ועוד שלל בעלי חיים מקומיים אוסטרליים, אנחנו נראה את הפינגווין הקטן ביותר בעולם. הפינגווין הקטן ביותר בעולם מקנן באי פיליפ, ממש שמורה, וזה אחד המחזות המרתקים לעמוד בערב ולהסתכל איך בדיוק לקראת השקיעה מגיעים ההורים הפינגווינים. זה פינגווין בגודל של 30 סנטימטר, הוא הכי קטן בעולם. הוא מגיע, ורק על חוש השמיעה הפינגווין יודע לזהות את הגוזל שלו. רק שתעמדו איתי שם ותשמעו כמה גוזלים צורכים לאמא ולאבא, תבינו איזה יכולת ניווט ואת האמירה שכל אמא מכירה את הבן שלה. זה פשוט מדהים, הם יודעים להגיע חזרה לקן, לגוזלים שלהם, שהלוא הפינגווין הוא ציפור, הוא לא באמת דג. ומקום נוסף שאליו אנחנו נוסעים, ואנחנו היחידים שעושים את הדבר הזה, זה מה שנקרא The Great Ocean Road. Great Ocean Road זו נסיעה ייחודית במקום באמת מרהיב. חבר'ה שחזרו ממלחמת העולם השנייה, אולי אני אדבר על זה בשתי מילים, סללו כביש באחת הדרכים היפות בעולם.
תשאלו אותי, או האמת שזה גם מופיע בספרים, אם מי שמכיר את נסיעת אמלפי, או את רוד נאמבר 1 בקליפורניה, אז גרייט אושן רוד עומדת בדיוק באותו קנה מידה של נסיעה מרהיבה ויפה, ואנחנו החלטנו להכניס את זה אצלנו בטיול, כי זה יותר יפה ויותר שווה, ואם נסענו עד שם, לא נחסוך את היום הזה, לא נחסוך במשאבים, להגיע עד לכזה מקום ולא לטייל בו. מלחמת העולם השנייה, הניו זילנדים והאוסטרלים השתתפו, הם השתתפו בשתי מלחמות העולם, הכוחות שלהם נקראו אנזק, ועל זה אנחנו נדבר כבר כשנהיה שם. משם אנחנו טסים אל המדבר הגדול. המדבר הגדול זה אומר שאנחנו טסים אל הדבר הענק הזה, זה נקרא, זה סלע הקונגלומרט הגדול ביותר בעולם, הרוחב והגודל שלו הם בלתי נתפסים, ובסלע הזה אנחנו נחזה פעמיים לפחות. פעם אחת אנחנו נהיה שם בשקיעה, כאשר בשקיעה אנחנו הולכים לראות שקיעה מרהיבה עם הצבעים המתחלפים. אתם יכולים פה בצד לראות קצת את הצבעים של הסלע הזה. סלע קונגלומרט זה סלע מאוד מיוחד. בכלל הסלע הזה מקודש לאבוריג'ינים. אבוריג'ינים מכל היבשת, ראיתם את הגודל, נהגו להגיע לשם רק האנשים החשובים ביותר, וגם שם יש את ציורי זמן החלום, ששמרו את המורשת האבוריג'ינית. אחרי שהאוסטרלים משתלטים על כל הדבר הזה, על כל היבשת, הם בעצם מונעים מהם את הקדושה של המקום, הם מחליפים את השם של אולורו, שזה השם האבוריג'יני, ולימים, כאשר הם מבינים את העוול שהם עשו לילידים, הם מחזירים את השם, והיום אסור לטפס לשם, וחזרה זה הפך למקום שמכבד את האמונה של האבוריג'ינים. בכלל כל המדבר הזה, כל האוטבק הוא מרהיב. אז פעם אחת אנחנו הולכים לשם לזריחה מרהיבה, ופעם אחת אנחנו מגיעים לשקיעה, ובשקיעה רואים את זה כמובן מהצד השני, וזו שקיעה מטורפת עם ארוחת ערב, עם שמפניה נהדרת, באמת נוף וואו. אז זה עוד מקטע, פה באזור הזה יש את הציורים, ופה הייתה אפילו עלייה, שהיום כבר לא נותנים למעט לעלות, אבל גם זה ענייני מחקר וכיוצא בזאת. משם אנחנו טסים צפון ומזרח אוסטרליה, קיינס או קריינס, כפי שזה כתוב, אצל האוסטרלים יש קטע. האוסטרלים כותבים אנגלית, אבל מדברים אוסטרלית, הם מדברים אוזי. מה זה אוזי? אוזי זה אוסטרליה באוסטרלית, אוקיי? הם הכל מקצרים. אז קיינס זו הנקודת גישה בטיול הזה אל הריף הגדול, הגרייט ברייר. יש כאן את ריף האלמוגים הגדול ביותר בעולם, אורכו כמעט 3,000 קילומטר, תסתכלו על התמונה המרהיבה הזאת, אומרים שרואים אותו מהחלל. יש תמונות שרואים את הדבר הזה מהחלל, אורכו 3,000 קילומטר, והמקום הזה שונית אלמוגים, עצומה, אדירה, ושם מה שאנחנו עושים, אנחנו שתים אל שונית האלמוגים, ובשונית האלמוגים אנחנו משנרקלים ויורדים, ומי שכמוני יש לו רישיון צלילה, מביא את רישיון הצלילה עם ביטוח, ויורד לצלילת אינטרו, לראות בעומק, מרהיב. באזור של קיינס, חוץ מאשר הביקור בשונית הגדולה, אנחנו מבקרים בשמורות הנוספות, בפורט דאגלס, דיינטרי וקניון מוסמן, נסיעה ארוכה, קורנדה גם כן, ובסופו של הביקור אנחנו עוברים אל העיר הגדולה. העיר הגדולה שנחשבת לאחת משלוש הערים היפות בעולם. היא לא סתם מחזיקה בתואר הזה, היא חולקת אותו עם מי שהיה, עם העיר ונקובר בקנדה, ועם סיודד די מהאבי ליוזה, ריו דה ז'ניירו.
אחת האצבעות, המקומות המרהיבים, אני אומר אצבעות משום המפרץ, מפרץ דרלינג, נכנס כמו אצבעות. העיר יושבת בתוך טבע מרהיב, בתוך מפרץ מטריף, ובמפרץ הזה יש למשל את אחד הדברים שהפך לסמלים של העיר, בית האופרה של סידני, כמובן שאונסקו הכריזו עליו אתר מורשת עולמי, איך לא. דבר שהתחיל בהו הגדול, שמלכת אנגליה הגיעה לחנוכה, כמובן המלכה הקודמת, המלכה אליזבת השנייה, אבל, אבל זה לא נגמר טוב, משום שהארכיטקט שבנה אותו לא הגיע לטקס הסיום כי רבו איתו. רבו איתו ורק אחרי הרבה שנים קראו לבן שלו להתנצל ולהגיד לו טעינו, אבא שלך צדק, אבל זה לא עזר לו, הוא כבר הלך לעולמו. כשהאוסטרלים הודו בטעות שלהם, מביך, אבל ככה זה, הוא בסוף הלך מן העולם עם עוגמת נפש גדולה על המבנה המרהיב הזה. אבל כמובן, כל הדברים האלה אנחנו נדבר בהרחבה כשנגיע. אם אני צריך לספר לכם עכשיו 33 יום, אנחנו לא מתקפלים מפה הערב. הדבר הזה נקרא מקלה המעילים, זה הגשר של סידני, הגשר המפורסם של סידני. וכמו שאתם יודעים, הם לא ראשונים שמחליפים את השעה, ניו זילנד מחליפה את השעה קודם, אבל מופע הזיקוקים פה, הזיקוקים שיוצאים מהגשר, הזיקוקים שיוצאים מתוך המפרץ, הם הזיקוקים, מופע הזיקוקים הכי מדליק שאתם תראו לתחילת שנה חדשה, ואין מקום מושלם יותר מאשר העיר סידני, לעמוד ולראות את מופע הזיקוקים ראשונים בעולם. זה המקום. אז בואו רגע, אתם רואים את מפלי פיצרוי, שגם אליהם אנחנו נגיע, וכמובן, חוץ מאשר מפלי פיצרוי, אנחנו נעשה סיור שהוא יום נסיעה לא פחות מרהיב מה-Great Ocean Road, אנחנו נעשה סיור עירוני, אנחנו ניסע להרים הכחולים, לא רגע, אין לי פה את התמונה, אני מתנצל, ניסע להרים הכחולים, אנחנו ניסע לעוד מקומות כמו פדרדייל, בהם יש ממש גן חיות, כולם אומרים לא יפה לסגור את החיות, אבל גן חיות שיקומי. גן חיות שיקומי שבו מחזיקים בעלי חיים אוסטרליים אנדמיים שנפגעו בטבע, מסדרים אותם קודם כל מבחינת רפואה, ורק אחר כך משיבים אותם לטבע, ויש שם חלופה של בעלי החיים, ואפשר לראות שם כמעט את כל בעלי החיים האוסטרליים, כולל את השד הטסמני ודינגו, וכל מיני בעלי חיים שאנחנו אפילו לא, חוץ מלשמוע את השם שלהם, איפה נראה אותם. נגיד לכם, אני אתן לכם טיזר, שקנגרו אתם תראו, ווואלבי אתם תראו, ואפילו הם מסוכנים בכביש, כי הם יכולים לקפוץ לכביש. הם לא מכירים את החוקי התנועה. אחרי שנסיים סליחה, אני מתנצל, אחרי שאנחנו נסיים את הביקור שלנו באוסטרליה, אנחנו נטוס. כמובן כל הטיסות בתוך אוסטרליה, הכל בטיסות, כי זו יבשת, זה לא קטן, ואנחנו נגיע לאוקלנד. אוקלנד היא העיר הראשונה בביקור שלנו, ובביקור שלנו אנחנו נתחיל בעיר אוקלנד, וישר אנחנו ניסע לראות את עופות הסולה. סליחה. עופות הסולה, עוף אנדמי לאוסטרליה וניו זילנד, הם גדלים רק באזור ההוא, רק דאון אנדר. לא התעלמתי מהתמונות שהיו קודם של המאורים, אנחנו נגיע אליהם עוד רגע, כי זו ארצם. ניו זילנד בכלל נקראת אאוטורוע. אאוטורוע זה ארץ הענן הלבן הארוך. יש לא מעט פעמים שיש ענן ארוך לבן שיושב עליהם. אז אנחנו נתחיל את הביקור שלנו באוקלנד. אוקלנד היא העיר הגדולה בניו זילנד. ביקור בגבעת עדן ובכל המקומות המרכזיים, באקווריום של טרי קרלטון ועוד ועוד ועוד. ומשם אנחנו נמשיך אל ההוביטון. שמעתם על ההוביטון?
ההוביטון זה אתר ההסרטה של שר הטבעות, כאשר מגיעים לעשות את האתר הסרטה של שר הטבעות, הבמאי פיטר ג'קסון הסתובב בחצי עולם עד שהוא הגיע לניו זילנד, הגיע לאזור של החקלאי הזה ואמר לו, שמע, זה הלוקיישן שלי. השטח הוא לא עצום, זה לא קטן אבל. והוא משתלט לו על החווה, הוא אומר לו, רגע, רגע, תשאיר, אולי נעשה עוד סרט. ואחרי הסרט השלישי אומרים, אוקיי, אנחנו סיימנו את הטרילוגיה. הבחור אומר לעצמו, אוקיי, אם השאירו לי כזה מקום, אני חוזר לחקלאות. ואנחנו יכולים לבקר בהוביטון, ולהסתובב שם, ולראות את כל מה שהוביטון מציע לנו, ומשם אנחנו נמשיך להמילטון, ובהמילטון אנחנו נבקר בגן הורדים המהמם, ונלך לראות גם תולעים זוהרות. אין לי תמונה של תולעים זוהרות, כי תולעים זוהרות אסור לצלם, אסור לעשות אור, רק עם העיניים מותר לראות, לכן לא תראו. ומשם אנחנו נמשיך אל רוטורוע. רוטורוע זו הנקודה הגיאומורפולוגית המעניינת בעולם, כמו שאתם רואים בתמונה הזו, היא די נראית כמו סיר של מכשפות. יש כאן לא מעט תופעות טבע, ולכן אנחנו נבקר במספר. אחד בטפויה, טפויה הוא אתר שגם מדבר על המורשת, כי רוטורוע היא מרכז המורשת של המאורים, וגם על כל התופעות טבע האלה, כולל גייזר, כולל בעצם אנחנו נמצאים פה בנקודה הכי דקה של כדור הארץ, ולכן היא חשובה כל כך. לא שמתי פה תמונות כמו, זה אתר ויימנגו מה שאנחנו רואים, לא שמתי פה תמונות כמו אתר שבו אנחנו נחזה במופע של כבשים ועוד כל מיני, אני אשלח לכם אחר כך אם תרצו את כל אני מתנצל, את כל מסלול הטיול, אתם תוכלו לקרוא את כולו, אני עובר רק על ההיילייטס של הטיול. בגלל אתם רואים את הגייזר של רוטורוע, ולא פחות אפשר לראות גם את המרכז המאורי. אז אני יודע שלראות את הבחור הזה עם הלשון בחוץ נראה קצת מצחיק, או לראות את הבחורה הזו עושה תנועה כזו, אתם יודעים מה זה התנועה הזו, אבל זה לא מביך, זה חלק מריקוד ההקה. הקה הוא ריקוד מאורי, הוא ריקוד מאוד מסורתי שלהם, יש הקה לכל דבר, הקה למלחמה, הקה לחתונה, כמובן שבטיול אנחנו נראה את זה ונעבור על זה ונשמע על זה, וזה משהו מאוד חשוב. ואני מדלג על העיר נייפייר ועל זילנדיה, ואני כבר עובר לאי הצפוני. אנחנו נבקר בעוד מקומות כמו שמורת הטבע אייבל טזמן, ובעיר נלסון, ובעוד כל מיני מקומות בסלעי פוניקאיקי. פשוט אני לא רוצה להאריך יותר מדי, הבטחתי שזה לא ייקח יותר מחצי שעה, וכבר אני על חצי שעה. אז אני לוקח אתכם לקרחון פרנץ יוזף. קרחון פרנץ יוזף זה הקרחון שאתם רואים פה. קרחון פרנץ יוזף, הנפלא בו זה נשארו שניים בניו זילנד. קשה מאוד להגיע לראות את הקרחון הזה, משום יש ממש מקום שבו מותר לדרוך. פעם שעוד היינו מגיעים לשם, עוד יכולנו ללכת, פה אתם רואים את האנשים בצד, פעם עוד יכולנו להגיע לשם ולראות את זה בהליכה. היום לא משנה מה תלך, לא תראה את קרחון פרנץ יוזף, ויש כאלה שמגיעים עד פרנץ יוזף, אבל לא באמת רואים אותו, אלא רק מגיעים לפאth, למסלול ההליכה. אנחנו נמרים מסוק וננחת על הקרחון, ונסתובב על הקרחון ונראה את הקרחון כמו שצריך. ומשם אנחנו ניסע דרך
דרך וואנקה. וואנקה יש את עולם הפאזל, אחד המקומות המרהיבים, יש שם בניינים, יש שם מוזיאון האשליות האדיר בעולם. לראות דברים, אתה עומד בירידה ואתה עולה ועוד כל מיני דברים. שוב, אני לא יכול לשים את כל התמונות כאן. עברתי אתכם תמונה של קווינסטאון, ומה שאנחנו רואים עכשיו זה את פסגת בוב מעל האגם, כאשר פה אנחנו נעשה טיול ג'יפים, ואנחנו נראה את אירו-טאון, ונשוט בקניון סקיפרס, בדבר הזה, בשוט אובר, בנהר השוט אובר, אתם רואים כתוב עליהם שוט אובר, נסיעה חווייתית, מי שלא חווה אותה, לא חווה שייט מדהים. מפה אני מדלג איתכם אחד הפיורדים הכי יפים בעולם, לדעתי, אולי יפה בעולם, אני לא יודע להגיד. אחד הפיורדים היפים בעולם, כל האזור נקרא פיורדלנד, ואנחנו נגיע אל מילפורד סאונד. יש קצת הבדל בין סאונד לבין פיורד, אבל זה כבר ממש הדרכה שלמה, יהיה לי דרך שלמה לספר לכם על זה מקווינסטאון ועד שנגיע לשם, לכן אני לא אפריע. משם אנחנו נמשיך דרך אינברקרגיל וטענאו, דרך הקטלינס, נגיע אל דוניידין, אני תכף אראה לכם תמונה של דוניידין, ונגיע אל חצי האי אוטאגו. חצי האי אוטאגו זו הנקודה הנמוכה, הדרומית ביותר של ניו זילנד. מה שיש שם זה אולי אחד הדברים הכי מעניינים, לראות את הציפור הגדולה ביותר בעולם. הציפור הגדולה ביותר בעולם נקראת אלבטרוס. אנחנו נצא לשייט מסביב לחצי האי הזה, ונראה את האלבטרוסים. אמנם יש מרכז מבקרים לאלבטרוסים, אבל כשעומדים לא רואים את האלבטרוסים כי הם מתחבאים מלמטה. ולכן אנחנו מגיעים משייט ואנחנו נראה אותם מבחוץ, ואנחנו נראה אותם. אז אלה הם האלבטרוסים בחצי האי, ואנחנו נמשיך אל העיר דוניידין. אנחנו רואים כאן בתמונה את תחנת הרכבת, בתחנת הרכבת כמעט כל מי שמגיע מגיע. אנחנו ניגש גם למוזיאון העירוני שהוא מרהיב, נראה את רחוב בולדווין, שהוא הרחוב התלול ביותר בעולם, ויאללה בואו תטפסו איתי עד למעלה. משם אנחנו נמשיך ונראה את הסלעים של מוארקי, שנראים מאוד מאוד מוזרים, איך זה מגיע עד למעלה, איך הגיעו הסלעים. נעבור בעיר הלבנה אומרו, ונגיע אל העיר קרייסטצ'רץ'. קרייסטצ'רץ', נבקר בגן הבוטני, נבקר במרכז לחקר האנטארקטיקה, עיר מעניינת, וכאן בעצם